על איזושהי גישה שבעצם נבנתה קודם, אבל קיבלה איזשהו טוויסט עם הקורונה, והתנסיתי בה יחד עם הסטודנטים של שנה א' בסמסטר א', בקורס יסודות התכנות בסביבת פייתון. בגדול אני מדברת על קורס כזה, אנחנו מדברים על סטודנטים, בעיקרון קורס ראשון בתכנות, הם לא אמורים להיות עם רקע כלשהו, הם אמורים, זאת אומרת אני בונה, או אנחנו בונים את תוכנית הלימודים כך, בהנחה שאולי יש להם רקע, אולי יש להם התנסות, אבל הקורס צריך להתאים גם לכאלה, או בעיקר לכאלה, שאין חסרי רקע לחלוטין, וגם מבחינת מה שהולך לקרות איתם בעתיד המקצועי, הם לא אמורים להיות, כמו הבן שלי, סטודנטים למדעי המחשב, כי הם סטודנטים למערכות מידע אצלנו, ולאו דווקא ילכו לכיוון התכנותי. אז כשאני חושבת על קורס כזה, קורס ראשון בתכנות לאוכלוסייה כללית מהסוג הזה, מה שהיו בארצות הברית קוראים ליברל ארטס, זאת אומרת כאלה שהם לא סייאנס או קומפיוטר סייאנס אוריינטד, העיקרון הראשון הוא באמת לדבר על המושגי יסוד, על מה זה תכנות, על מה הם המושגים מרכזיים, מה שקוראים הרעיונות הרבי עוצמה, powerful ideas, אלגוריתמים, משתנים, לולאות, פונקציות, רקורסיה, כתבתי פה כמה מילות מפתח כאלה שאנחנו כולנו מכירים. אבל לא פחות חשוב מהמושגים הבסיסיים האלה, זה למצוא איזושהי דרך להציג את הפרוגרמינג, את הקודינג ואת החישוביות, את הקומפיוטינג, כאיזשהו תחום שהוא מהותי ורלוונטי גם לאוכלוסיות רחבות, לא רק לכאלה שהולכים ללמוד מדעי המחשב. אז הנקודה הראשונה שהצמדתי לה את המותג או את הסמל של הכוכבים, אני אסביר תכף יותר למה, אבל אתם רואים פה אולי, אתם רואים פה איזשהו סימן של לולאה. התמונה השנייה היא התמונה של הצבים, אבל צו דמיוני, שמין רובוט כזה, חלק מכם אולי מכירים את זה כצו של לוגו, טרטל, אבל אנחנו התייחסנו אליו לא כצו אמיתי או ממשי, אלא כאיזשהו חץ שיש לו כיוון, יש לו ראש ויכול ללכת קדימה ולהסתובב, ואז גם לעשות באמצעותו כל מיני יצירות, וזה הדבר שהצמדתי, או התמונה שהצמדתי זה נראה כמו זכר. לעיקרון השני. מה? זה נראה כמו הסמל של זכר, אתה יודע, זכר, נקבה. כן, אבל זה לא פלוס פה, וגם זה לא זה, זה חץ, זה עיגול עם חץ, ככה באמת הצו. אבל למה בחר דווקא את הצבים, את הנחשים, את כל השמות האלה? אז תכף, זה לא בדיוק לפי כן, זה לא, בסדר, קיוויתי שיגיעו עוד כמה אנשים לארץ, אבל זה לא לפי הסדר, זאת אומרת, זה הכוכבים, דווקא התחלתי עם הכוכבים, מה שבכותרת הוא אחרון, השני זה הצבים, אני אסביר על הכל. השלישי, העיקרון השלישי, רציתי להראות לכם, לפני שאני עוברת לעיקרון השלישי, שקשור לנרות, אז רציתי להראות לכם שבתחילת כשאני מדברת על אוכלוסייה רחבה, כללית, ליברל ארטס, בתחילת הקורס שאלתי את הסטודנטים שלנו, היו לי בסופו של דבר 29, אני חושבת, סטודנטים, או 28, הגיבו לסקר הזה בתחילת הסמסטר 29 איש, שאמרו, שליש מהם רק היה לו איזשהו רקע בתכנות, זאת אומרת, משהו כמו 9 או 10 סטודנטים אמרו כן, התנסיתי בעבר בפרוגרמינג, וכל השאר לא,
הרוב הגדול לא היה לו שום מושג מה זה תכנות ומה זה קוד ומה זה אלגוריתם, משתנה, לולאה, פונקציה, רקורסיה, כלום. בתכנות, כן? אז הנקודה או העיקרון השלישי שאני חשבתי או שאני הצבתי את הקורס לפיו מראש, הצמדתי לו את הסמל של הנרות, או את הקוד, את מילת המפתח נר. הרעיון הוא לבנות את הקורס ככה שכל מושג וכל נושא וכל רעיון, במקביל לעיסוק התיאורטי, גם מלכלכים את הידיים, מה שבטכניון קוראים על רטוב, לשלב התנסות מעשית ולעשות את זה בתכנות, ולעשות את זה סביב בעיות שהסטודנטים והסטודנטיות נתקלים בהם באמת. יש בזה איזשהו מרכיב גם של PBL, של Project Based Learning, אבל אני בעצם ככה נוטה, או הגישה שאימצתי מבוססת על איזשהו ספר שנקרא Picturing Programs, שעושה את כל המטלות התכנותיות, או את כל ההתנסות בתכנות, סביב עיבוד תמונות. והספר הזה יצא כבר לפני עשור ויותר, אבל בשנים האחרונות הגישה הזאת תפסה תאוצה ממש מדהימה, עידן יותר מהביטקוין, בגלל כל התחום של למידת מכונה, שהדרך אולי הטובה ביותר להדגים אותו היא דרך עיבוד תמונות וזיהוי תמונות וניתוח של תמונות. אז כבר בקורס הראשון אני לוקחת את הכיוון הזה ונותנת לסטודנטים להתנסות בתכנות של תמונות ובציור ובהרבה מאוד ויזואליה. ולפני שאני אעבור לנחשים, אני רוצה להראות לכם רגע, יש פה איזושהי אנימציה שאני אתחיל אותה מלפני 20 שנה, אבל היא מתחילה יותר מוקדם, פשוט מקוצר זמן. בואו נלך ישר ל-2001. תכף תראו את פייתון מגיחה פה למטה. ואתם, כל הסביבות האחרות, זאת אומרת, מצוירות פה או מופיעות פה שפות התכנות הפופולריות בכל רבעון של כל שנה שהתחילו לעשות את האנימציה הזאת, ופייתון נכנסה לתוך המסגרת הזאת ב-2001, ומטפסת בהדרגה, בהתמדה, היא הומצאה קודם, הוצגה קודם, אבל מ-2001 היא ככה לאט לאט תופסת עולה ברמת הפופולריות. עכשיו, השפות האחרות שנמצאות פה מופיעות לכם מול העיניים, הרבה מאוד תוכניות לימודים וקורסים, גם ראשונים במדעי המחשב ובתכנות, עבדו לפי העקרונות האלה של כמובן מושגי יסוד, אבל גם תכנות לכולם ושילוב של התנסות ותיאוריה, אבל מה שקרה באמת חומש האחרון, האנימציה הזאת מסתיימת ב-2019, אבל זה רק הואץ הקצב מאז, פייתון כבשה את הפסגה. תכף תראו אותה עוברת את ג'אווה ועוברת את ויז'ואל, את ג'אווה סקריפט, סליחה, ואת ג'אווה, וכובשת את המקום הראשון, והיום אנחנו נמצאים שם במקום הראשון הזה. עכשיו, אז לכן הנחשים, אם מי שלא עדיין ידע, פייתון, האמת היא שזה, לא יודעת אם אתם יודעים, זה לא על שם נחש. זה לא על שם הנחש פייתון. יודעים את זה?
מכירים את ההיסטוריה של חשבתי למה שזה שם הנחש דווקא, פייתון. אז הסמל, הלוגו הוא באמת נחש, אבל זה על שם מונטי פייתון. על המפתח של זה מאוד אהד אותם והושפע מהם וקרא לשפה על שמם, וגם חלק מהמושגים התכנותיים שנמצאים בתוכה לקוחים מתוך המערכונים שלהם. אז זה מונטי פייתון ולא דווקא פייתון הנחש, אבל כן יש את האלמנט הזה של בעלי חיים לכל אורך הדרך שמכניס ככה רוח יצירתית ואחרת לתוך התכנות, עולם התכנות. בהמשך למה שאמרתי לכם קודם על הסקר שעשיתי עם הסטודנטים שלנו, שמתוך 9 בסך הכל, שכן היה להם רקע, אתם רואים פה אולי אחד שכתב את הקוד הראשון שלו בשנות ה-80, שזה פייתון עוד לא הייתה אז, וגם בשנות ה-90 אין פה אף אחד, ובשנות 2000 אולי 3 אנשים. הרוב היו אחרי 2010, זאת אומרת הרוב, זה מדובר על מעטים בכל מקרה, אבל גם אנחנו מעטים, אז רציתי לעשות את לשאול את אותה שאלה אתכם, אבל אני לא חושבת שנוסיף יותר מדי מידע לסטטיסטיקה, אבל בכל מקרה, אני חושבת שהיום כשמדברים אחרי 2018 נגיד, או 2019, התמונה תשתנה לחלוטין לטובת פייתון. אלה שפה ירוקים אחרי 2010 זה או C או Java, כתבו את הקוד הראשון שלהם, אבל היום התמונה באמת היא נוטה בוודאות לנחשים. אז הקטע או הסיבה, העיקרון שמוביל להשתמש בפייתון, הוא משום שהמטרה שלה, היא פותחה באופן כזה שהיא תהיה פשוטה, אינטואיטיבית, היא תהיה רלוונטית להיום, והיא תהיה בקוד פתוח. והיא פותחה אמנם על ידי אדם אחד, זאת אומרת, במקור, קוד המקור הוא אחראי לו אדם אחד, אבל הקהילה שהתפתחה סביב זה, ופעילה מאוד מאוד בגרסאות העדכניות, היא קהילה של קוד פתוח שעובדת בגיטהאב ובסביבות ענן, ואכן מממשת את המטרות האלה. אז בעצם הוא, המפתח, הציג אותה בדיוק לפני 30 שנה, ככה בחודש פברואר, אבל לקח לה משהו כמו עשור עד שבכלל היא גרדה את התחתית של הפופולריות והתחילו לאמץ אותה, ועוד כ-15 שנה, זאת אומרת 25 שנה מאז מ-91 עד שהיא ככה כבשה, הגיעה לפסגה. ומה שאומרים עליה, למה לבחור בפייתון, אני לא מצפה שתקראו את מה שכתוב פה, כן? זה מתוך הפרסומים של מכון פייתון, פייתון אינסטיטוט, אבל easy to learn, easy to teach, easy to use, easy to understand, easy to obtain, install, deploy, free, open, multi-platform וכולי. אני הייתי שמה כמה סימני שאלה על הדבר הזה, כי על כל האיזי הזה, אבל ברובו אני מסכימה, ברוב הנקודות אני מסכימה איתם, ואני אראה רק המחשה אחת, התוכנית הראשונה שבדרך כלל כולם כותבים או מלמדים, נקראת Hello World, אז בפייתון Hello World זה שורה אחת, שהיא ברורה לכל מי שמדבר אנגלית.
יש פה עניין גם של דוברי שפה זרה שצריך לקחת בחשבון, אבל לפחות אלה שדוברי אנגלית, ודרך אגב המפתח היה הולנדי, הוא הולנדי, הוא לא דובר אנגלית, אבל הוא פיתח את השפה כך שהיא תהיה אינטואיטיבית וברורה לכל מי ששפת האם שלו היא אנגלית, או דובר אנגלית בסיסית. לעומת זה, Hello World, אותה תוכנית, כשמנסים לעשות אותה בג'אווה, לפחות בעיניים שלי, ואני יודעת שאני לא היחידה, זה מפלצת. זה לא משהו שמישהו שאין לו, שחסר רקע, יכול בכלל להקל. מלק, אני צודקת? ב100%. אוקיי. באמת, רק אני אגיד לך, כאשר אני מלמד פייתון אחרי ג'אווה, זה עולם אחר. כן, ב100%. אז פייתון אחרי ג'אווה בוודאי, אבל כשאני חושבת על מישהו שאני נופלת עליו בשיעור הראשון עם תוכנית ראשונה, וזה מה שאני צריכה להסביר לו עכשיו, זה עוד אחרי שהתקנו את התוכנה איפשהו, ואת הקומפיילר, ואת התיקיות, וראינו איפה זה ואיפה זה, ואיפה למצוא, ואיך לשמור, ואיך לטעון. כל הדברים האלה נורא נורא מסובכים. זה ההסתייגות שיש לי גם לגבי פייתון, כי זה לא עד כדי כך easy, זה easy to obtain, אבל זה לא כל כך, לא, תלוי באיזה גרסה, זה לא תמיד easy to install. אבל אחרי שכבר אינסטלת והתקנת, התוכנית הראשונה היא מאוד מאוד פשוטה, ברורה, אינטואיטיבית וכו'. אז כל הדברים האלה נכונים עוד לפני הקורונה, אבל אז הגיעה הקורונה. ואני שמה לכם פה תמונה, כי המתוק הזה שכתוב לו עליו, פה על החליפה, על החולצה Hello World, נולד בדיוק עם הכניסה לסגר הראשון, לפני 11 חודשים, הוא אוטוטו חוגג שנה, והקורונה הזאת שיבשה לכולנו את מה שהיה קודם, וגם את התכנון של הקורס, ואת העקרונות עיצוב האלה, בעצם הייתי צריכה לקחת ולראות איך אני יכולה לעשות באופן מרוחק, איך אני יכולה לקיים למידה כאשר אני בכלל לא נפגשת עם הסטודנטים והם לא נפגשים אחד עם השני, וכולי וכולי, אנחנו מכירים את ההתלבטויות האלה. כאן בא לעזרתי הסמל האחרון, ה-COO הזה, אני תכף אדבר עליו, זה הלוגו של סביבת קולאב, קולאבורייט של גוגל קולאבורייט, אבל לפני זה אני רק מראה לכם עוד משהו מתוך השאלון שנתתי לסטודנטים שלנו בפתיחה, שאלתי אותם איך נראית סביבת הלמידה שלהם, כרגע, עכשיו, אז 6 מהם אמרו, אני יושב בחדר שלי על כיסא מול מחשב, מסביב תמונות וכולי, הם הדגישו את המחשבים ודברים אחרים שיש, חלקם עובדים בחדר שינה, ובכל מיני חדרים אחרים בבית, חלקם ציינו את הנוף, וברור שהם עובדים מהבית, וכל האווירה של סביבת הלמידה נראית אחרת לגמרי מאז שהקורונה הגיעה. יש פה כמה תמונות, השתשתי את הדמויות, אבל אתם רואים גם את הדגש של המחשבים, ביקשתי מהם גם ממש לצלם, אז הם צילמו, למשל, התמונה הזאת, מישהו צילם את השאלון, את המחשב שלו בזמן שהוא ממלא את השאלון בגוגל דוק, צילמו פה אותי עם הכוס וכולי, עוד מחשב עם מה שאני מראה להם, וכולי וכולי, כן? ויש פה תמונה גם שמרמזת על העובדה שהם לא לבד, זאת אומרת מצד אחד הם לבד מבחינתנו, הם לבד בעולם של הלמידה, אבל כי אני לא לידם, החברים שלהם לא לידם, אני נמצאת מגיחה אליהם מתוך המסך במקרה הטוב, אבל הם לא לבד, כי זאת למשל, באותו זמן שביקשתי מהם לעשות את הצילום הזה, הייתה בייביסיטר של
לא יודעת, האחותה, או של הילדים של האחותה. אז הם עסוקים, ואנחנו גם את זה יודעים בכל מיני דברים אחרים, ויחד עם זה הם בודדים מול סביבת הלמידה. ואיך מתמודדים עם הדבר הזה, זה שאלה, זה אתגר, שאלתי אותם גם על שיתופיות, חלק מהם מדברים על איזשהו ניסיון בעבודה שיתופית, חלק לא קטן אין להם בכלל ניסיון, שלבים הנמוכים זה אין ניסיון בכלל, או קצת ניסיון, זה במידה בינונית, וזה הרבה. אז בנוסף לעקרונות האלה של העיסוק במושגים, מה שהדגמתי באמצעות הכוכבים, והצו, והנר, הנרות והנחשים, מתווסף לנו פה הצורך או העיקרון שאנחנו צריכים לאפשר ולתמוך בלמידה שהיא שיתופית, בין אם היא סינכרונית ובין אם היא אסינכרונית, משום שהקורס הפך להיות מקוון. עוד 5 דקות, דלית. אוקיי, אז כאן אני לא אציג לכם את הסביבה עצמה, אבל אני רוצה להראות לכם כמה דוגמאות לשימושים או ליצירתיות בעצם שפרצה מכולנו בעקבות השילוב של העקרונות האלה. אז קודם כל אנחנו הלכנו לכיוון של סביבה שנקראת גוגל קולבורטורי, כפי שאמרתי, בקיצור קולאב, שזה כלי חדש יחסית, אני חושבת שהוא קיים מ-2017 או 2018, שבעצם נועד למחקר בתחום מדעי הנתונים וגם ללמידה של פייתון, אבל עיקר השימוש בו הוא לדברים הרבה יותר מורכבים מפותחים, מאשר מה שהסטודנטים שלנו צריכים, שהם בעצם אין להם שום רקע. הם לא יכולים לדבר על מדעי הנתונים בלי שיש להם אפילו מינימום קוד, יכולות קידוד בשפה. אבל אני לקחתי את העובדה שזה בענן, ושזה מותאם לעבודה שיתופית, כמו שכל כלי גוגל מאפשרים לנו, גוגל תפסים וגוגל דוקס וגוגל הדרייב, כי בעצם אנחנו עובדים בדרייב של גוגל, וכל מי שיש לו חשבון בגוגל יכול לפתוח את זה, ומי שלא היה לו פתח בהנחייתי. נדלג על זה. יש לנו פה באמת את האפשרות לשלב איזשהו אידיאל, או להגשים איזשהו אידיאל של עבודה למידה שיתופית מרחוק, כאשר אנחנו יכולים לעשות את השיתוף לכל הקוד ולכל ההסברים ולכל הפעילויות באמצעות כלי גוגל פתוחים, גם ממני אליהם וגם בינם לבין עצמם. ומה שבעצם דרש ממני הרבה מאוד עבודה והכנה, זה העובדה שכל מה שקיים באינטרנט, וקיים המון, הוא או באנגלית, בדרך כלל, או לסטודנטים הרבה יותר מתקדמים, או לצרכים הרבה יותר מתקדמים. אז בעצם לקחתי את הרעיון של סביבת עבודה שיתופית בגוגל, קולאב, והכנסתי לתוכו את היצירתיות והמושגים התכנותיים, שאני קוראת להם כוכבים, ואת העבודה עם הצווים, או ליתר דיוק גרפיקת הצו, כדי להכיר פונקציות ועבודה איתם, ואת הקוד בפייתון. אז כמה דוגמאות, זה מתחילת הקורס, במקום להגיד להם, תעשו print hello world, אפשר לכתוב בעברית, למה אז זאת הדוגמה של הקוד הראשון, שנה טובה, זה היה תחילת השנה. מחברת קולאב מאפשרת לנו גם לכתוב כל מיני הסברים, למשל אתם רואים פה, קוראים לזה תא-טקסט, שמסכם מה שהם עשו עד עכשיו. אני בניתי איזה מין מערך כזה של בכל שבוע יש כמה נושאים, ולכל נושא יש מחברת קולאב.
בדרך כלל הם באמת בעברית, והמחברות האלה כוללות גם את הטקסטים שלי וההסברים, אבל גם קוד, והקוד הזה אפשר להריץ אותו. אז אני לא מראה לכם פה עכשיו כי אין לנו זמן, אבל אם לוחצים על הפליי הזה, מצוירים נרות. זה קוד בפייתון. בסוף הקורס הגענו לדוגמה הזאת של הפלינדרום, שגם אותה אני לא מראה בחי, אבל אם לוחצים על התא קוד הזה, אנחנו יכולים לראות את התוצאה. טוב, זה רק ההגדרה, אבל אם נפעיל את הפונקציה הזאת, זו פונקציה שמחזירה כן או לא, אם האינפוט שלה הוא פלינדרום, ואין לי זמן להסביר מה זה, אבל רק רציתי להראות לכם לאן אפשר להגיע בקורס לא מאוד ארוך, מקוון, עם תלמידים חסרי רקע. ובאמת, בתור סיכום, דיברתי פה על 4 עקרונות שהיו עוד לפני קורונה, ואז נוסף העקרון החמישי שאפשר לנו בעצם עבודה מקוונת, ואני לא יודעת מה החליטו במכללה, אבל לי אין שום סיבה לחזור לאחור. אני חושבת שהעבודה המקוונת הזאת היא אפילו יותר מוצלחת למטרות תכנותיות מאשר להיפגש בכיתה, משום שכל אחד יושב עם הסביבת עבודה שלו מסודרת כמו שצריך, עם החיבור לסביבה המתאימה ולאפשרויות המתאימות, והוא יכול לשתף ולהעלות את התוכניות שלו, לשתף עם אחרים, אני אדלג על זה, כי זה ברור לכם שעסקנו בכל מיני מושגים שצריך לעסוק בהם, אבל תראו לדוגמה כמה מהיצירות שהסטודנטים האלה עשו, בין אם טיפול בתמונות, הפיכה, הגדלה, הקטנה, שינוי צבעים וכו', ציורים באמצעות גרפיקת הצו, גם זה וגם זה, המעגל הזה עושה שימוש במה שנקרא גרפיקת הצו, בגלל זה הצווים, גם זה דרך אגב, וגם החנוכיות והנרות וכו'. הסטודנטים אמרו בשאלון סיום, למשל, שאלתי אותם הרבה שאלות, אבל ביקשתי מהם לספר על עבודה שיתופית אחת שבה הם השתתפו, אז למשל, חנוכיה ועץ חג המולד, העבודות השיתופיות היו מצוינות, כי כל אחד רואה את התוכנית מהכיוון שלו, וזה פותח עוד המון אופקים וכיוונים לפתרון, שיתוף בפעילות עם הסטודנטים אחרים, וכו' וכו'. דלית, אנא סכמי. אני בדיוק בשקף האחרון, אני רק רוצה להראות לכם איפה אני, אז נרות, כוכבים, נרות, נחשים, ענן, כל אלה השתלבו ביחד, ואני מודה לכולכם ומקווה שיהיה לנו עוד חוויות חיוביות כאלה, גם פנים אל פנים, או לפחות היברידי איכשהו. איפה הקזינו? לא רואים אותו ברקע. נבדה, לס וגאס. האמת היא שזה חוף של קזינו. הכל קזינו. שפשוט הוא סגור, ואנחנו יצאנו מהדלתות שהיה כתוב אסור לצאת, ולא יכולנו להיכנס חזרה. אבל הכל סגור. הם מאמרים איכשהו רק עם המכונות, אבל כל השולחנות סגורים והמסעדות סגורות, אבל החוף יותר יפה מהקזינו. כן. טוב, תודה דלית. תודה. ונעבור להרצאה השנייה של בועז על הנושא החביב עליו, פייק ניוז. אז אני מתנצלת שאני
משתתקת וככה נמוגה לתוך הלילה בסדר, כן, האמריקני. לילה טוב, דלית. אוקיי. תודה רבה לכולם. לילה טוב, תודה דלית. לילה טוב. אוקיי, טוב, אז שלום לכולם. בואו אני אתחיל. אוקיי, אז קודם כל אני אתחיל להציג את השותפים שלי למחקר, שהם ארנון קרן מאוניברסיטת חיפה, אייזיק רקורד ממישיגן סטייט יוניברסיטי, אביב ברנוי שהוא העמית מחקר, לא אסור לנו לקרוא לו פוסט-דוקטורנט שגייסנו, שעובד במכללה כרגע, בחוג שלנו, ואני. עכשיו, כן, אני יודע, אנחנו 4 גברים לבנים, ככה יצא. לא, זה הבעיה, יש פעמיים בועז מילר, אז זהו, אמרת. לא, זה אביב, זה טעות. איך זה קרה? שנייה. זה כמובן לא אני. איכות המידע או לא איכות המידע? בדיוק, כן. אז אני רק אגיד להגנתנו, שפשוט, כשניסיתי לגייס פוסט-דוקטורנטים, כל המועמדים היו גברים. אז יש פה איזו כנראה בעיה יותר רחבה ממה שאנחנו יכולים לפתור. אוקיי, אז הנה דוגמה מ-2016, שהייתה שנה חשובה בהתפתחות של הפייק ניוז. פופ פרנסיס shocks world, endorses Donald Trump for president, releases statement. אז זה איזושהי ידיעה שרצה לה ברשתות חברתיות, ובתפוצה רחבה שהאפיפיור תומך בטראמפ, יש לה מראה כזה של ידיעה חדשותית, לא היה ולא נברא. לא יודע אם קיבלתם משהו כזה, זה הודעה אפילו עוד לפני עידן הקורונה, עכשיו יש עוד כל מיני כאלה שרצות. הגיע בוואטסאפ, כן? פרויקט מומה, זה הפרויקט שאני גר בו, סתם יש לו שם מפואר, זה בית משותף בהרצליה. דחוף ביותר, מסתובבת בין הבתים קבוצה של רופאים מתחזים שטוענים שהם מטעם משרד הבריאות ובאו לבדוק את רמת הסוכר שלכם. תהיו זהירים ביותר, עליכם לפנות למשטרה, מדובר, הכת האסלאמית, הם הולכים לבתים ומפיצים את וירוס VIH סידה על ידי הזרקת אינסולין מדומה. עכשיו גם לא היה ולא נברא, אין אנשים כאלה, ומעבר לזה מדובר בפוסט שתורגם מספרדית, הוא במקור מספרדית, וזו הסיבה שרשום כאן VIH סידה ולא איידס, כמו שאנחנו היינו, כמו שקוראים לו באנגלית, אז זה פשוט איזשהו הודעת פייק שמישהו תרגם והתחיל להפיץ בעברית, לא יודע למה, אבל זה גם רץ, והנה אני גם קיבלתי את זה. אז השאלה שאני רוצה לשאול בהרצאה הזאת, זה איך אפשר להילחם בהפצה של תוכן רעיל, אני קורא לו, תוכן רעיל אפיסטמית, אפיסטמי זה כל מה שקשור לידיעה, באופן שלא יבקש מפלטפורמות לעשות צנזורה או מוניטורינג לתוכן, כי המצב שבו טוויטר או פייסבוק או גם גוגל הן אלה שצריכות לקבוע מה אמיתי ומה שקרי, הוא לא טוב בעיניי, וגם לא המדינה, כן? אז אנחנו בעצם לא רוצים לתת שועל לשמור על הלול, כן? לתת לחתול לשמור על השמנת. אז מה אנחנו יכולים לעשות? עכשיו, התחום שלי, כמו שאתם יודעים, הוא אפיסטמולוגיה חברתית, שזה הענף בפילוסופיה שעוסק בממדים החברתיים של ידע, ואנחנו חשבנו ככה על בסיס תיאורטי, איזה דרכים אנחנו יכולים לחשוב. אז בואו, הנה קצת רקע, assertion, כן, הגדה בעברית, או אמירה, זה פעולת דיבור, שהיא בעצם הפעולת דיבור שבה אני מדווח לאנשים טענות עובדתיות. נגיד שמישהו שואל אותי מה השעה, ואני אומר השעה עכשיו היא 11:53, או שהוא שואל אותי איפה אתה גר, ואני אומר אני גר בהרצליה, אז כן, יש איזושהי פעולת דיבור שבה אני מדווח לאנשים. לא כל פעולות הדיבור שלנו הם כאלה, אני יכול גם לשאול שאלה, אני יכול להבטיח הבטחה, יש פעולות דיבור שהן יוצרות איזשהו מצב,
למשל, אני מכריז עליכם בעל ואישה, זה איזושהי הכרזה שיוצרת מצב במציאות, אז לא כל פעולות הדיבור שלנו הם כאלה שמדווחות עובדות, אבל חלקן כן. והגדה או אמירה היא הפעולת דיבור הזאת, telling או testimony, assertion. עכשיו, כמו רוב הפעולות שלנו, גם פעולות דיבור נשלטות על ידי נורמות. יש נורמות שקובעות איך אנחנו מתנהגים בהרבה מקומות. למשל, מי מקבל ראשון שירות בסופרמרקט, כן? אז יש נורמה שאומרת שיש תור ועומדים בתור. זה לא חוק, זה איזושהי מוסכמה חברתית. יש נורמות של לבוש, שאומרת מה מתאים ללבוש לכנס אקדמי, לעומת מה מתאים ללבוש נגיד לחוף הים. ושוב, אני יכול לבוא לכנס אקדמי בבגד ים, אין חוק נגד זה, זה פשוט ייראה מוזר. אז גם כמו כל הפעולות, גם פעולת הדיבור של הגדה היא נשלטת על ידי נורמות, וחלקן הן נורמות אפיסטמיות, נורמות שקשורות לוולידיות או לאמת של הטענה, ופילוסוף מאוקספורד בשם טימותי וויליאמסון טוען שהנורמה של הגדה, של assertion, היא ידיעה. זאת אומרת, האנשים אמורים לומר רק מה שהם יודעים, או לדווח רק מה שהם יודעים, והטיעון שלו הוא די פשוט. זאת אומרת, אם מישהו אומר משהו, ואני רוצה לפקפק בו, אז אני שואל, איך אתה יודע? כן, זה טיעון מאוד פשוט, שאומר פשוט, שימו לב, כשאנחנו לא מאמינים למישהו, רוצים לפקפק בו, אנחנו שואלים, איך אתה יודע? סימן שידע, כן, ידיעה היא הנורמה של הגדה. עכשיו, יש בעיות עם הטיעון הזה, למשל, יש את המקרה של המורה הבריאתנית, שהיא לא מאמינה בתורת האבולוציה, לכן היא לא יודעת אותה, כי כדי לדעת צריך להאמין, אבל היא בכל זאת אומרת אותה לתלמידים שלה. אז כן, הנה, מקרה שבו היא אומרת דברים שהיא לא יודעת, או יש לנו מקרים אחרים, למשל של חזאית מזג אוויר, שאומרת מחר ירד גשם או ירד שלג, ולפעמים היא לא יודעת, זאת אומרת, איזושהי תחזית שרמת הוודאות שלה היא פחות מידע. זה איזושהי תחזית מושכלת, אבל זה לא בטוח. אז לכן יש כל מיני הצעות בספרות שמנסות להגיד שיש נורמות אחרות לידיעה, כן, ואני לא אעבור עליהן, אבל הן תלויות בעיקר ומנסות להגיד מה מידת הוודאות והמצב של הדובר צריך להיות ביחס למה שהוא אומר. הוא צריך להאמין בצורה מוצדקת, צריך להיות תימוכין, כן, איזשהם ספרות שמנסה לזהות את הנורמות האלה. אגב, היה לנו חזאי כזה בארץ לפני כמה עשור. כל מה שהוא אמר, תמיד הייתה תחזית הפוכה. ידעת שאם הוא אומר גשם, לצאת לבגד ים. זה כבר היסק, זה היסק על בסיס זה, כן, שהוא פשוט לא יודע. עכשיו, אנחנו תומכים בגישה ההקשרית או הקונטקסטואלית, שאומרת שאין נורמה אחת של הגדה, אלא שהנורמה היא תלוית הקשר, וגם לזה יש טיעונים טובים שתומכים בזה, כולל טיעונים מחקר אמפירי. אז הנורמה, כן, ההקשרית, אפשר לנסח אותה משהו כמו בדבר הזה. You should assert that P only if P satisfies your audience's information needs in term of quality. אז הרעיון הוא פה שבעצם להקשרים שונים יש לקהל שלך צרכים שונים הקשורים לידיעה, והנורמה היא כזאת שאני צריך להגיד את מה שמספק את צורכי המידע שלהם. אז זה ברור אם אני נגיד אומר דברים לילדים מכיתה ג' או לקהל של סטודנטים, או בהרצאה אקדמית, או בראיון בטלוויזיה, או בשיחת חולין, אז יש צורכי מידע אחרים שנקבעים על ידי ההקשר, ורמת הוודאות, כן, שלי, כן, שבמה שאני מוסר משתנה בהתאם לצרכים של הקהל שלי. כן? עכשיו, ידע זה מין איזה, ידיעה זה מין איזה בייסליין כזה, כן? שהוא מתאים להרבה מקרים, אבל לא תמיד. עכשיו, אם באמת ידיעה, אם באמת הנורמה היא תלוית הקשר, אז אם אנחנו מגיעים לפלטפורמות אונליין, יש בעיה שהיא גם ידועה בספרות על ניו מדיה, שנקראת קריסת הקשר, כן? של שתי החוקרות האלה, של אליס מורוויק ודנה בויד, והרעיון הוא פה שבעצם אין במדיה חברתית, אין הקשר אחד. יש הרבה הקשרים שהם קורסים אחד לתוך השני.
כשאני מפרסם איזשהו פוסט בפייסבוק, אני מפרסם אותו לקהל מאוד מאוד רחב של אנשים, שלכל אחד מהם קורא אותו עם הנחות רקע שונות, עם צורכי מידע שונים. חלקם לא מכירים אותי, חלקם מכירים אותי באופן שטחי. אז נגיד, אם אני אומר איזה בדיחה, לא כולם מבינים שאני מתלוצץ. כי לא כולם מכירים אותי מספיק להבין שלא יכול להיות שאני אגיד את זה, ולכן זה חייבת להיות בדיחה, או שאין להם את האמנות הרקע המתאימות כדי להשלים את הפערים ולדעת שזה בעצם משהו שאמור להצחיק, למשל. יכול להיות שמידת, אני מניח כל מיני הנחות על הקהל שלי, שיש להם איזשהו רקע משותף איתי, שהן לאו דווקא נכונות. ובגלל שיש המון קהלים כאלה, ואין הרבה יכולת טכנית לשלוט עליהם, זאת אומרת, אני לא אתחיל עכשיו, זה מאוד קשה עכשיו כל פוסט בפייסבוק, לסנן רק את האנשים שהם שותפים, כן, אמורים לראות אותו, אז יש את הבעיה של קריסת ההקשר. ואם יש קריסת הקשר, זה אומר שנורמה הקשרית של הגדה, יהיה לה מאוד קשה לעבוד, כי בעצם אין הקשר אחד. אז כן, זה המסקנה. If the norm of assertion is contextual, then it is regularly and very frequently violated online. אנחנו מפרים אותה כל הזמן, כי לא יכולה להתאים אותה נורמה להקשרים שונים. עכשיו, יש עוד עניין שהוא גם עוד נורמות שיחה, שזיהה אותם הפילוסוף פרייס, שנקראות conversational implicatures. implicatures זה דברים שמשתמעים מהשיחה. למשל, כן, נגיד שאני בפגישה, ואני אומר למישהו, תכיר, זה הבן של אשתי הראשונה. כן, כן, ממצב כזה, כאילו מין מושג כזה של, כאילו מין משפט כזה, השומע, הסטנדרטי מסיק המון דברים, הוא מסיק שאני התחתנתי יותר מפעם אחת, זאת אומרת שיש לי לפחות עוד אישה, כן, ושאני לא האבא הביולוגי של אותו בן, כן? אחרת הייתי אומר, תכיר, זה הבן שלי. עכשיו, תשימו לב שהמידע הזה שאני מסיק, שאני נשוי יותר מפעם אחת, ושאני לא האבא הביולוגי, הוא לא נאמר במפורש בשום מקום. למעשה, יכול להיות שאשתי הראשונה היא גם אשתי היחידה, וזה הבן הביולוגי שלי, זאת אומרת, שום דבר ממה שנאמר פה, מבחינה לוגית לא סותר את זה. אז מאיפה אנחנו מסיקים את המידע הנוסף הזה? אנחנו מסיקים את זה מזה שיש איזושהי נורמה של ציין רק מה שרלוונטי לנושא. אם אני מציג מישהו בצורה כזאת, אז סימן שזה רלוונטי, זה סימן שהוא לא סתם הבן שלי. עכשיו, אם מישהו מכיר אותי ויודע שזה בעצם הבן הביולוגי שלי, אז הוא יודע ישר לצחוק שזאת בדיחה. כן, אנחנו שותפים לאותו הקשר, והוא יגיד, כן, מצחיק מאוד בועז, כי זה לא בדיחה מאוד מצחיקה, אבל מישהו שלא מכיר אותי יכול לטעות ולא להבין שאני מתלוצץ, כי הוא עושה את ההיסק שהוא מקובל במקרה כזה. עכשיו, שוב, בגלל כן, אלה הארבע המקסים, זה הכללים שגרייס זיהה, quality, איכות, כן, do not say what you believe to be false or lack evidence, quantity, make your contribution as informative as required for the current purpose of the exchange and no more. כן, אל תחביר במילים סתם. relevance, make your contribution relevant, כן, אל תגיד משהו שהוא לא קשור. ו-manner, כן, תהיה ברור, תימנע מעמימות או מדברים לא ברורים. אז שוב, אם ההקשרים הם בפלטפורמות אונליין הם קורסים, אז באמת יש פה בעיה שמישהו אחד יכול לפרסם איזה משהו שהוא סאטירה, ויש לנו דוגמאות כאלה, ומישהו אחר יבין את זה כחדשות. כי אין להם את אותם האמנות רקע שיכולות לייצב את ההבנה על בסיס הנורמות האלה, גם של הגדה וגם ה-conversational implicatures. עכשיו, דבר שלישי שמשפיע על ההבנה שלנו של הודעות של פוסטים בפייסבוק, או בכלל ברשתות חברתיות, זה מה שאילנה גרשון קוראת לו אידיאולוגיות מדיה. אידיאולוגיות מדיה זה מערכת של אמונות שיש לאנשים על איזה סוג מסר ראוי לפרסם באיזה סוג מדיום. למשל, האם המדיום הוא פורמלי או לא פורמלי, כן? למשל, רוב האנשים יחשבו שזה לא מקובל לתת הודעת פיטורים ב-SMS או בוואטסאפ.
עכשיו, הנה דוגמה של אילנה גרשון, הייל ודג הם יוצאים מזה זמן, מזה כמה זמן, כמה שבועות, והם שולחים אס-אם-אסים אחד לשני עם בדיחות. פתאום דג מחליט להיפרד מהייל, ושולח לה הודעה, אני רוצה להיפרד ממך, גם כהודעת טקסט. הייל עד עכשיו הם היו שותפים לאידיאולוגיית מדיה שאומרת ש-אס-אם-אס זה בשביל בדיחות. אז היא כותבת לו חככה, מצחיק מאוד, כשהוא באמת התכוון לזה. עכשיו בכלל תעשו איזה סקר ותראו שרוב האנשים יגידו שכן לא נפרדים ממישהו ב-SMS, או לפחות שזה לא מנומס, זה אפשרי אבל לא מנומס. אז שוב יש פה עניין של האמנות על המדיה, או מה ראוי לאיזה מדיה, לאיזה מדיום משפיעות על הבנת התוכן. אוקיי? אז עכשיו, אחד הדברים שגרשון מצאה במחקר שלה זה שבכל מה שקשור למדיה חדשה, אין אידיאולוגיות מדיה יציבות. זאת אומרת, והסיבה לזה, יש שתי סיבות לזה, אחת זה שהמדיה היא חדשה, זאת אומרת, לא הצלחנו להתייצב עליה, כמו שאנחנו, נגיד, מתייצבנו על שימוש בפקס, למרות שזה, אני חושב שזה די מהר משתנה, נגיד, היום כבר יש מוסכמות כאלה שאתה לא מתקשר למישהו ישר, אתה קודם שולח לו הודעה בוואטסאפ, נגיד, במקרים מסוימים, אבל הסיבה השנייה היא שזה המדיה כל הזמן עצמה משתנה, הממשק משתנה, האפשרויות משתנות, אז קשה לייצב איזושהי הבנה משותפת של כולם על מה, איך ראוי להשתמש באיזה מדיה. אוקיי, אז סיכום ביניים. קריסת הקשר, אידיאולוגיות ואידיאולוגיות מדיה לא יציבות, עלולות לגרום לאנשים לפרש נכון את התוכן, או מה נאמר בפוסטים אונליין, וגם להעריך נכון את הוולידיות שלהם, כן, מידת האמיתות שלהם או התמיכה שלהם. ואנחנו חושבים שזה אחד הגורמים, או לפחות הזרזים להפצה של תוכן רעיל אפיסטמי, שאנשים מפיצים דברים בצורה לא מתאימה, או בצורה שהיא לא טובה. עכשיו, עוד שלב אחרון במסגרת התיאורטית שלנו, אנחנו חושבים שאפשר להבחין בין שתי פעולות שונות במדיה חדשה. כן, פוסטינג, כן, פרסום של פוסט, שלעצמה זה לא פעולת דיבור, זה לא פעולת תקשורת. כי בפוסט אני יכול לעשות כל מיני דברים, אני יכול להגיד משהו, אני יכול לספר בדיחה, אני יכול להבטיח הבטחה, אני יכול לשאול שאלה, אני יכול לעשות כל מיני דברים. אז עצם העניין של פוסט, של פרסום פוסט, זה לא פעולת דיבור, אלא זה רק מדיום שבו אני יכול לעשות פעולות דיבור או פעולות תקשורת שונות. לעומת זאת אנחנו חושבים ששרינג, שיתוף, זה כן פעולת תקשורת עצמאית. כן, מה זה שיתוף? שיתוף זה אני משתף משהו שמישהו אחר כתב. זה פעולה שאומרת, שימו לב, יש פה משהו מישהו אחר אמר, והוא ראוי לתשומת לבכם. כן, ואנחנו גם חושבים שיש נורמה ששולטת בשיתוף, ואומרת משהו כמו שתף משהו רק אם הוא ראוי לשיתוף, או רק אם יש בו משהו מעניין. ומה זה יהיה ראוי לשיתוף, זה ישתנה מאוד ביחס להקשר. עכשיו, יש מחקרים שמראים שאנשים משתפים מכל מיני סיבות, והסיבות שלהם על פי רוב הן לא אפיסטמיות, זאת אומרת, אם אני משתף איזשהו סיפור פוליטי, פחות מעניין אותי... אז עוד 5 דקות. כן, תודה. פחות מעניין אותי אם הוא אמיתי או שקרי, יותר מעניין אותי שאני אעשה איזה סיגנל לאנשים שחושבים כמוני, שאני באותו מחנה שלהם, כן? זה דרך, כמו שגלוריה אוריגי, שאני מצטט פה, לבנות מוניטין. זאת אומרת, שאני, כאילו, זה כמו אני מסמן לאנשים, אתם רואים? כן, אני נגד ביבי, גם אתם נגד ביבי, נכון? אנחנו באותו מחנה, כן? וזה מעלה את המוניטין שלי אצלהם ולהפך. והתוכן העובדתי הוא פחות חשוב. דוגמה ממש מהזמן האחרון, רץ איזה פוסט ברשתות חברתיות, יש בו ציטוט של דוד גרוסמן, משהו, ציטוט אנטי-ביבי כזה מאוד טוב, שאומר שכן, הטענות הרגילות, שהוא מפלג וכולי, ויש איתו רק בעיה אחת, דוד גרוסמן לא כתב את הטקסט הזה. כן, זה פשוט כתוב שם דוד גרוסמן, ואיזה ציטוט, וזה לא הוא, זה מישהו אחר שאמר את זה, וזה רץ. אז כן, באחת הקבוצות כן, שאני
כן, בקריים מיניסטר, אני חושב, כתבתי למישהו, אתה יודע, דוד רוסקמן לא אמר את זה. ואז אנשים התנפלו עליו ואמרו, זה לא חשוב, מה זה חשוב מי כתב את זה? מה שחשוב שזה נכון. ומה אתה עכשיו, כאילו אני לא אחד מהם. למרות שאין לי שום בעיה עם התוכן, אני רק תיקנתי את העניין שזה לא דוד גרוסמן. כן, אז יש פה עניין שאנשים פחות חשוב להם ערך האמת של הדברים, ויותר הם רוצים לבנות לעצמם מוניטין. אוקיי, אז איך נפתרים איך מטפלים בבעיות? פתרון אחד, אם הבעיה היא נורמות לא יציבות, פשוט צריך לייצב את הנורמות. מקוצר זמן אני לא אראה לכם את הסרטון, אבל זה סרטון של מסע פרסום של וואטסאפ בהודו, שאומר לאנשים לא להפיץ שמועות לא מבוססות, כי הן עלולות להביא למעשה אלימות, למעשה לינץ', לנקמה בכל מיני פושעים לכאורה, כן, להגיד, זה לא איזה מידע משעשע שאפשר להעביר אותו הלאה, או מידע שהוא לא מזיק, זה יכול מאוד להזיק, אל תפיצו שמועות לא מבוססות, זה לא טוב, כן? אז פשוט לחנך אנשים וליצור נורמות, וגם להטמיע אותם בממשק. פתרון שני, פשוט להוסיף עוד ועוד ועוד הקשר. כרגע, כשאני משתף בפייסבוק, זה הממשק הסטנדרטי, אני עושה share, ורשום לי, this has been shared to your timeline. אין לי שום דרישה ממני להוסיף הקשר, למה אני משתף, האם אני תומך בטענות, מה המטרה שלי בשיתוף, מה התאריך שבו זה נעשה, כן, אתם מכירים, יש כל מיני הודעות כאלה על מישהו שזקוק לאיזה תרומת דם נדיר, בינתיים כבר הילד הזה הוא כבר התגייס לצבא, הוא לא צריך דם נדיר, וההודעה עדיין רצה, כי אין לה תאריך, שזה המידע ההקשרי הכי בסיסי, כן, אז רק להוסיף אפילו לממשק אפשרות, או לפעמים לחייב משתמש, להוסיף הקשר, אפילו מינימלי יכול מאוד מאוד לעזור בהבנה של התוכן ובמניעת הרעילות שלו. אוקיי, אז לסיכום, קריסת הקשר היא מכשול להפצת ידע, כן, מיוחד לפעולת הדיבור של אמירה, של אגדה, או של שיתוף. שיתוף זה פעולה שהיא under-regulated, כן? אין לה נורמות יציבות, וזה לטענתנו גורם, זה זרז לתפוצה של תוכן רעיל אפיסטמית, ואנחנו חושבים שאפשר להילחם בו על ידי הפיכת הנורמות למפורשות ועל ידי הוספת הקשר. אוקיי, שאלה לסיום, כמו שעופר אוהב. יופי, זה נשמע מצוין בתיאוריה, אבל האם זה עובד בפרקטיקה? אז התשובה היא כן, עשינו ניסוי על 1,000 משתתפים, שבהם חשפנו אותם בצורה לא מפורשת לנורמות שונות, כן, עשינו איזו מניפולציה לא מפורשת, והצלחנו להפחית משמעותית הפצה של תוכן רעיל. כן, עד כדי 50% בחלק מה-interventions, מהדרכים. ובנוסף, חתמנו ממש עכשיו על הסכם שיתוף פעולה עם חברת OpenWeb, שמתפעלת מערכות תגובות ופורומים באינטרנט, ויש לה מיליוני משתמשים, בין היתר, אני חושב שהם עושים את LA Times ואת Fox News, אבל אני לא בטוח, ואנחנו עומדים לבדוק איתם את הכלים עוד, ואנחנו כבר עוזרים להם לפתח גישה או תפיסה של מה זה שיח בריא, וגם איך ליישם אותה. עכשיו, אם זה מעניין אתכם, אז בואו לסדנה אונליין שאנחנו מארגנים, Beyond Fake News, Mitigating Epistemically Toxic Content and International Online Conference, שאני ושותפיי מארגנים, ב-21 ו-22 באפריל, כבר אספנו כרשימה של דוברים, אנשים שהם חוקרים מובילים בתחום, אנחנו כמובן נציג את הממצאים שלנו, ויש גם קול קורא, אם אתם רוצים, אז תשלחו אבסטרקטים. תודה. שומעים אותי? בועז, כן. אנחנו בעידן האמת האלטרנטיבית, שום דבר לא יעזור. אני לא חושב, אני חושב שעדיין... Resistance is futile, כמו שאומרים. אני לא חושב, אמרו את זה גם על הרדיו בשעתו כשהוא פרץ, אמרו את זה על הטלוויזיה, על כל מדיום חדש, יש את הבהלה הראשונית הזאת, עד שדברים מתייצבים. עכשיו זה התפקיד שלנו לייצב אותם בצורה המיטבית, לדעתי.
טוב, אז תודה בועז, ועכשיו תורי, אז נעבור למשהו קצת אחר. בואו נעשה שיר. אוקיי, אז אני הולך לספר לכם על ה-Proactive World, השקפים הם באנגלית, אני מדבר עברית, וזאת עבודה משותפת עם יגיל אנגל ועם זוהר פלדמן, שניהם עמיתים לשעבר ב-IBM, אף אחד מאיתנו לא נמצא כבר ב-IBM היום, וברוח הלא פוליטיקלי קורט גם 3 גברים. אז אוקיי. אז בואו, כדי להסביר על מה אנחנו מדברים, אז בואו ניתן דוגמה בנושא הזה. הדוגמה מגיעה מלוקסמבורג, כי אנחנו עבדנו על פרויקט אירופאי, והיחידה שעוסקת בתחום של דאטאבייסס ודומיו באירופה יושבת בלוקסמבורג, אז ככה הגענו למקום הנידח הזה. אז נניח שפרנסואה צריך לנסוע מלוקסמבורג לטרומסו שבנורווגיה כדי להשתתף בוועידת האקלים העולמית. הסוכן נסיעות קובע לו טיסה ב3 שלבים דרך קופנהגן ואוסלו, כי מלוקסמבורג אי אפשר לטוס ישירות לטרומסו, אבל יש שלג כבד לא רק בצפת אלא גם באוסלו, ושדה התעופה נסגר. למרבה הצער פרנסואה מגלה את זה רק אחרי שהוא הגיע לקופנהגן, הוא נתקע בקופנהגן כי אין לו אלטרנטיבות להגיע, ומפסיד את הכנס, ויחד איתו את מענק המחקר הגדול שהוא היה יכול לקבל אחרי הכנס. עכשיו, מה החזון? החזון הוא שתהיה מערכת אוטונומית שתמצא פתרון לדברים כאלה, לאתר בעיות לפני שהן קורות. בואו נראה איך זה עובד מהרעיון. הרעיון הוא שקודם כל השלב הראשון בארכיטקטורה היא שלב הדיטקט, אנחנו מנסים לחפש מאורעות ומצבים שאנחנו עוקבים אחריהם, ואכן בשעה 9 בבוקר, כאשר פרנסואה יושב במונית בדרכו לשדה התעופה, המערכת מאתרת שיש בעיות מזג אוויר בדרך, ומתחילה לחפש, צריך לחפש דרכים חליפויות. עכשיו, יותר מזה, יש כאן את ה-forecast, את התחזית, שאומרת באופן ספציפי, ששדה התעופה באוסלו ייסגר בין 11 ל-12 בסבירות הסתברות של 50%. כמו שאתם רואים, יש איזושהי מעטפת של מצבים אפשריים או מצבים רצויים למערכת. הפורקאסט הזה, התחזית, מוציאה אותנו מחוץ למערכת, מחוץ למעטפת, ואנחנו רוצים לחזור חזרה. אז עכשיו צריך להחליט מה לעשות. אז המערכת בודקת אפשרויות ומחליטה שהדרך האופטימלית היא לא לטוס לקופנהגן, אלא לטוס לפרנקפורט, ולהעריך את המצב שם, כי מפרנקפורט, בניגוד לקופנהגן, אפשר גם לטוס לברגן, ולעקוף את אוסלו, ואז להגיע לטרומסו דרך ברגן. ואז הוא בודק טיסות ורכבות לפרנקפורט, ומודיע לפרנסואה, אתה לא טס לקופנהגן, טס לפרנקפורט, סידרנו לך כבר את הכרטיסים. ואז, לכן בעצם, מה שאנחנו עושים זה במקום שאנחנו נמצאים במסלול לצאת החוצה ממעטפת הפתרונות הרצויים, אנחנו משנים מסלול ומגיעים למקום שנמצא בתוך המעטפת. זה הרעיון, ומה שאנחנו עושים באמת פרנסואה טס לפרנקפורט, משם לברגן, משם לטרומסו, מגיע, נותן את ההרצאה שלו, מקבל את המענק, הכל בסדר. אז זה בעצם התבנית שעושים דיטקט מחפשים דברים, ואז כאשר יש נקודה מסוימת של פורקאסט שמוציא אותנו החוצה, אנחנו משנים ועל ידי real time decision ועושים proactive action, בעצם אנחנו מאתרים בעיה לפני שהיא קורית.
אז יש כאן איזושהי אבולוציה בנושא של חשיבה על תכנות, כיוון שבעבר כל החשיבה הייתה ריספונסיבית, שזה אומר, אנחנו שואלים את המחשב והמחשב עונה לנו, אנחנו שואלים שאילתה מדייטאבייס, אנחנו מזמינים טיסה, אנחנו עושים משהו, אבל תמיד היוזמה היא אצלנו והמחשב מגיב. היום קיימות מערכות ריאקטיביות שמבוססות על מאורעות, שבהם אנחנו יכולים להחליט שאם מאורע קורה, אנחנו משנים, למשל Waze יכול לשנות לנו את המסלול באמצע הדרך. והרעיון הוא לעבור לפעולה פרואקטיבית, שאומרת שאנחנו מנסים למנוע בעיות או לשנות דברים לפני שהם קורים. יש כאן איזשהו שינוי תרבותי בנושא של למה קשה לאמץ את זה, אני לא אכנס לזה, אבל אני רוצה להראות לכם איזשהו סצנריו שעבדתי עליו, אני אעבור, מטעם הזמן אני אעבור על זה בקצרה. אנחנו נמצאים בעידן של, זאת אומרת, הסצנריו שלנו מתעסק בנושא של קידוח נפט. קידוח נפט, יוצאת אסדת נפט ב1 בפברואר ב-6 בבוקר, קודחת עד 11 בפברואר 6 בערב, ואז היא חוזרת חזרה, כאשר הקידוח הוא רציף. עכשיו, יש כל מיני סנסורים שבודקים האם הציוד הקידוח עומד להתרסק, זאת אומרת עומד להגיע למצב של חוסר תפקוד, וכרגע שוב לא משנה מה האינדיקציות, האינדיקציה היא בעיקר, האינדיקציה העיקרית היא אם טמפרטורה של משטח מסוים עולה בצורה מסוימת, ואז זה אינדיקציה לזה שהציוד הולך, יש הסתברות שהוא יצא מכלל שימוש. אז אחד הדברים זה קודם כל לצפות מתי הקראש יקרה, מתי זה יקרה, יחסית למתי שאנחנו מגלים שיש את האינדיקציה הזאת, את החימום של המשטח, ונניח לצורך הדוגמה שאנחנו נמצאים 80 שעות לפני סיום הקידוח, ואז אנחנו מגלים, ויש לנו, נאמר, אנחנו יכולים לחשב איזושהי הסתברות שהולכת ועולה, מתי הקראש הזה יקרה. עכשיו, השאלה היא מה לעשות, ויש לנו כאן 3 אפשרויות, אגב זו דוגמה אמיתית, זה לא משהו שהמצאנו. האפשרות האחת היא לשמן, לעשות לוביקיישן, שזה עושה בעצם, העלות שלו היא נמוכה, אפשר להמשיך לעבוד כרגיל, אבל הסיכוי שהוא ימנע את הקראש הוא יותר נמוך. הדבר השני זה לפעול בלחץ נמוך, זאת אומרת לקדוח פחות, יש לזה שוב, הסטאפ הוא נמוך, אבל כמובן זה פוגע בפרודוקטיביות, כי אנחנו מוציאים פחות נפט, וגם הסיכוי למנוע את הקריסה הוא בינוני. וכמובן הדבר האולטימטיבי זה לעשות full maintenance, לעשות תחזוקה מלאה, זה עולה הרבה כסף, כי צריך להשבית את הקידוח, בזמן שעושים את התחזוקה, הקידוח לא עובד, ולכן זה פוגע בפרודוקטיביות בצורה משמעותית, אבל יש לזה סיכוי מאוד גדול שזה יפתור את הבעיה. אז השאלה היא מה לעשות, וכאן בעצם הצורה שניגשנו, שוב העמיתים שלי לעבודה הם יותר חזקים ממני במתמטיקה, הם בנו מודל מתמטי שמבוסס על תהליכים מרקוביים, שוב לא ניכנס לחלק המתמטי של העניין, אבל הדבר המעניין היה שהם יצרו, שוב בהנחה שיש לנו 80 שעות, גילינו את זה 80 שעות לפני הסיום, אז יצרו איזושהי תחזית לגבי העלות כתוצאה מהפעולה והמקום שנמצאים בציר הזמן. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים אם הקו הלא מרוסק, זאת אומרת הקו השלם הוא לובריקיישן, אז אם אנחנו עושים לובריקיישן מיד בהתחלה, אז יש לנו עלות מסוימת שעולה עם הזמן וכן הלאה, וכאן אנחנו רואים שהנקודה הכי נמוכה היא הנקודה שבה אנחנו עושים
maintenance, תחזוקה, בזמן 30, זה ייתן לנו את העלות הכי נמוכה. יש כאן גם רגישות שאנחנו יכולים לעשות דברים שונים כתוצאה ממתי גילינו את זה, זאת אומרת אם אנחנו מגלים דברים שיש בעיה 250 שעות לפני סוף הקידוח, אז התוצאה תהיה שונה, וכאן אנחנו נרצה להתחיל בלובריקיישן, כי יש עוד זמן, ולעומת זאת אם אנחנו נמצאים לקראת הסוף, אז אנחנו ננסה לעבור את התקופה הזאת בסלואו מוד בלחץ נמוך. אז שוב יש מיני דברים, מה שעשינו, עשינו סימולציה כדי לראות, לבדוק 4 סצנריו, שהסצנריו הראשון אומר שהחום עולה בהדרגה, אבל למקום הלא רצוי, אבל נשאר פחות או יותר שם. הסצנריו השני שהחום עולה במהירות, והסצנריו השלישי המקווקו הרציף יותר, אומר שהחום נשאר פחות או יותר סביב הנקודה המסוכנת, אבל לא עולה בצורה משמעותית. הסצנריו הרביעי אומר שאין שום בעיות ואנחנו משווים לזה בתור בייס, וכאן יש עוד דבר שבעצם יש כאן 2 החלטות, אחד זה מה לעשות, והדבר השני זה מתי. אפשר להחליט שאנחנו מיד כאשר מזהים את הבעיה פותרים אותה, שזה נקרא התנהגות מיופית, ואפשר להחליט שאנחנו מפעילים גם אלגוריתם שאומר מתי הזמן הכי טוב לעשות את הדברים. אנחנו יכולים לראות שבסצנריו הראשון אנחנו יכולים להשיג תוצאה יותר טובה מבחינת עלות, כמובן כאשר העלות יותר נמוכה זה יותר טוב. בצד האלגוריתמי, בסצנריו השני זה פחות או יותר אותו דבר, בסצנריו השלישי אנחנו בכלל מגיעים בשני המקרים לפתרונות שונים, והסצנריו הרביעי כאמור לא עושים כלום, אז זה אותו דבר. אז כאן זו דוגמה מאוד ספציפית, אני אתן כמה דוגמאות נוספות, רק ברמת הדוגמה שהסתכלנו עליהן. אז אחד זה הנושא של disaster management, הייתה עבודה עם הגוף באיטליה שעוסק ברעידות אדמה, מסתבר שבאיטליה יש הרבה מאוד רעידות אדמה, ואחד הדברים אנחנו לא יכולים לאתר שרעידת אדמה תקרה. אין היום דרך בעולם לאתר שרעידת אדמה עומדת לקרות, אבל ברגע שרעידת אדמה קורית, אז אנחנו יכולים לאתר מה הולך לקרות בהמשך, מכיוון שיש אפטר שוקס ויש נזקים וכדומה, אז אנחנו ברגע שאיתרנו רעידת אדמה, אנחנו מנסים לראות את ההתפשטות שלה במשך השעות הקרובות, להחליט על דברים שצריך לעשות, למשל לפנות אנשים או לעשות דברים אחרים, ולעשות את זה כמובן לפני שזה קורה. דוגמה נוספת של דוגמה מאוד מעניינת מהפרויקט האירופאי שנעשתה עם השלוחה של אינריה בגרנובל. בגרנובל יש כביש טבעת שמקיף את העיר, והכביש הזה פקוק. מה שהם רוצים זה לנסות ולהוריד את העומס מהכביש הזה, כאשר המחיר יכול להיות שבכבישים הצדדיים שמובילים אליו יהיה עומס, בכביש עצמו, הכביש הטבעת תהיה בעצם נסיעה חלקה. אז איך הם עושים את זה? קודם כל, הם יכולים לקבל חיוויים מחברות הטלפון לגבי המכוניות שזזות לכיוון הכביש. היום כשיש כאלה שמחוברים, הרבה מחוברים לתוכנות ניווט, אז אפשר לקבל זה יותר מקלות, ואז הם יכולים לצפות שבנקודה מסוימת יהיה פקק תנועה בתוך 10 עד 15 דקות. עכשיו צריך להחליט מה לעשות. הכלי שנמצא בידיהם הוא ויסות הרמזורים שמובילים לכביש הזה, כאשר יש את המדיניות של האדום צהוב ירוק, מתי, כמה, וזה הכלי שיש להם בוויסות, יש להם כמה מאות רמזורים שהם יכולים לשחק איתם,
ואחד הדברים המעניינים זה שהם חייבים אבל לקבל החלטה מאוד מהר, אנחנו תכף נגיע גם לנקודה הזאת, ואז הם משחקים רמזורים ומגיעים לתוצאה הכי טובה, וזה באמת עובד על הורדת עומס מהכביש. יש עוד סצנריו שאני לא אתעכב עליהם כל כך, סצנריו של גרטנר בנושא הזה, לא שלנו, שעסק בנושא של לנסות לאתר בחדר ניתוח שהניתוח עומד להתארך בגלל שהם רואים שהניתוח נמצא בשלב שונה ממה שתוכנן לזמן הזה, ואז אפשר לשנות מיד את התכנון לגבי ההמשך לאותו יום, ויש עוד סצנריו של חברת SAP שעסקה בנושא הזה, שעוסקת בנושא של לתכנן סחורות, כלומר לדעת שאם יש לנו היום מסעית שתקועה בתנועה ולא תוכל להגיע ליעד הבא, להוציא עוד מסעית וכן הלאה. אז למעשה אם אנחנו נסתכל על איפה האתגרים המחקריים, אז קודם כל אנחנו צריכים להסתכל על זה שיש לנו מאורעות שהם בלתי ודאיים, אנחנו צריכים להסתכל על זה שיש לנו אופטימיזציה בזמן אמיתי, ואנחנו צריכים להסתכל על איך אנשים יכולים לעבוד עם מערכות פרואקטיביות. וקודם כל, אם אנחנו מדברים על uncertain events, אנחנו יודעים לעבוד עם מערכות שיש בהן מאורעות ודאיים די טוב, אבל מה קורה כאשר המאורע הוא לא ודאי? בעצם אם אנחנו מסתכלים היום על המידע בעולם, אז פעם המידע בעולם היה Enterprise Data, שזה מידע טוב שאנחנו יודעים לנקות אותו, אבל היום רוב המידע בעולם מגיע מ-Voice over IP, אחר כך Social Media, והיום מסנסורים. יש היום יותר סנסורים, יותר חיישנים מאנשים, נדמה לי שהמספר הנוכחי של חיישנים הוא בערך 40 מיליארד, והחיישנים זה דבר שיש בו אי דיוקים באופן אינהרנטי, ולכן אנחנו צריכים לדעת לעבוד עם מידע לא מדויק. יש עבודה רבה שעשינו על הנושא של איך לעבוד עם מידע לא מדויק, אבל זה לא הנושא הפעם. דבר נוסף זה הנושא של לקבל החלטות בזמן אמיתי. אז מה הכלים שיש לנו לקבלת החלטות? אנחנו יכולים להחליט לעשות את זה על סמך אלגוריתמים רובסטיים, זאת אומרת אנליטיים, אנחנו יכולים לעשות את זה על סמך דברים הסתברותיים, סטוכסטיים, ואנחנו יכולים להשתמש באופטימיזציה שמבוססת סימולציה. עכשיו, הכנסתי לכל אחד מהדברים האלה את המושג של real time. למה real time? כי אם למשל אנחנו צריכים לקבל החלטה בנושא של לבסט את הרמזורים, אז צריך לקבל החלטה בתוך פרק זמן מסוים, נניח 90 שניות מאז שאנחנו מגלים את הזמן, את זה שעומדת להיות בעיה, ולכן המטרה שלנו היא לא למצוא את הפתרון האופטימלי הטוב ביותר האפשרי שיכול לקחת יותר זמן, אלא למצוא את הפתרון האופטימלי שאפשר לעשות אותו באילוצי הזמן. וזה עומד ענף חדש בחקר ביצועים שמדבר על real time optimization. יש עבודות בנושא הזה, שני המרכזים שעובדים חזק על הנושא הזה זה בפרינסטון וב-ETH ציריך, הם היו השותפים שלנו בפרויקט האירופאי, וזה מביא לסט חדש של אלגוריתמים בתחום של חקר ביצועים, מכיוון שעכשיו קבלת ההחלטות כאמור צריכה להיות בתנאים של אילוצי זמן, מה שבדרך כלל בחקר הביצועים הקלאסי לא קיים. דבר נוסף, אנחנו צריכים להיות מסוגלים ללמוד את הפאטרן, זאת אומרת, לדעת מה מנבא את הבעיות שיכולות לקרות, וכאן אנחנו צריכים להיות מסוגלים להבין את הסיבתיות.
אחד הדברים שאנחנו יודעים בנושא של למידה, ושוב אין לי זמן להרחיב על זה, אבל נושא כבד, שאנחנו בדרך כלל בלמידה ממוחשבת יכולים להסיק קורלציות מתאמים סטטיסטיים. מתאם סטטיסטי איננו בהכרח מנבא קוזליטי, סיבתיות, ואחד הדברים זה איך אנחנו יכולים לאתר את הנושא של סיבתיות, יש גם עבודה בכיוון הזה. דבר נוסף שגילינו זה שה-human factor, הגורם האנושי הוא מאוד משמעותי, זאת אומרת היכולת שלנו לפתח מערכות שאנשים יוכלו לעבוד איתם ולהשתמש בהם משמעותיים, כי הרבה פעמים במערכות אנליטיות, אז אומרים שזאת מערכת לאנשים עם דוקטורט במתמטיקה, ואנחנו צריכים שהמערכת תהיה מסוגלת לעבוד עם האנשים הפשוטים, ומעבר לזה גם היכולת לעשות ולידיישן, לתקף את המערכת ולהגיד שהמערכת עובדת, כי למשל הרשות בגרנובל לא תהיה מוכנה שאנחנו או מישהו אחר יתעסק עם הרמזורים שלה, לפני שיהיה תהליך מאוד יסודי של תיקוף, שאומר שזה באמת נותן פתרון נכון, כי אנחנו מתערבים כאן במערכות תפעוליות אמיתיות, ואי אפשר לעשות בהם בלגן. ואז אחד הדברים, זה מגיע לנושא הכללי, של כמה אנחנו סומכים על מערכות אוטונומיות, ואיך אנחנו מאפשרים לעשות override, להשתרכב עליהם, אם שהן מקבלות לא נראות לנו. אז בסיכום, הפוקוס המרכזי של כל העבודה של ה-Proactive Computing, שזה בעצם תחום שאנחנו יצרנו והיה לזה follow-up של אנשים במקומות שונים, זה שיש לזה פוטנציאל לשנות את העולם. הדוגמה אגב שאתם רואים כאן זה מישהו ששופך קפה על לפטופ, מה שקרה לי פעם, ומה שאני רציתי זה שיעמוד לידי רובוט ויתפוס את הקפה במעופו. אנשי הרובוטיקה אומרים שאנחנו מאוד רחוקים משם, אבל זה בעצם רעיון שקיים, וכאמור יש הרבה אתגרים טכנולוגיים, הנושא הזה כבר עובד בדברים מסוימים, אבל הוא יחסית בראשיתו, וכמו שאמרנו, היכולת של אנשים לעבוד עם זה, זה critical success factor. אז זהו, עד כאן ההרצאה הזאת. רק שנייה, stop sharing. אוקיי. ואנחנו נעבור להרצאה האחרונה להיום, ההרצאה של מלק. מלק, אתה כאן? כן, כן. שומעים? כן. אוקיי. אז ככה, מה שאני הולך לדבר זה משהו מאוד חדשני, וזו שיטה שאני כבר עובד על זה בשנת 2007, איך לשלב מידע חיצוני בתהליך של feature selection, על מנת לבחור או לבנות אלגוריתם ב-machine learning שמבוסס על ידע חיצוני. ואת האמת, מה שפעם שאל אותי בועז, איך אתה מצליח לעשות כל המחקרים הללו, את האמת מה שהצלחתי לעשות בתקופה האחרונה, כל הזמן ניסיתי את זה מקודם, אבל הצלחתי להקים קבוצת מחקר עם עבדאללה גול יוניברסיטי, ושם יש סטודנטים מתואר שני, תואר שלישי, undergraduate, ויש לנו קבוצת, אני ביקרתי גם שם, ואת האמת בצניעות רוב הדברים שם זה הרעיונות שלי, ואז אני נותן להם רעיונות, אני הסופרוויזר שלהם, ומקדמים את המחקרים, וכך אני יכול לעבוד ולפרסם בועז. בלי סטודנטים למחקר זה באמת קשה. מקודם אני אומר לך, ועד עכשיו כמעט, כל הדברים עשיתי בעצמי, כתבתי את הקוד בעצמי וזה דברים, זה גם כן נתן לי יכולות, אבל בשלב כזה אתה צריך אנשים שיעשו את העבודה שלך. עכשיו, לאחרונה, כן בועז, אפשר לדבר, זה לא...
אז באמת כל הכבוד, אין לי, כאילו אתה עושה מספיק דברים בצורה מדהימה, באמת, כן, משתמש במשאבים שאין. כן, בדיוק, ממש זה הפתרון יפה. שהמצאתי לעצמי, כי אין לנו סטודנט תואר שני, שלישי במכללה. אני אומר לך, גם סטודנטים לתואר ראשון גם עושים מחקרים ויש להם עבודה שאני נותן להם רעיון ומציעים. ולאחרונה מה שעשיתי, כתבתי ריוויו כזה עם חבר'ה, פשקה ובורג'ו, שכתבנו ביולוג'יקל אינטגרטיב מודל, סקרנו את המחקרים הקיימים, ועל מנת שהמסמך הזה גם ישמש אותנו לסטודנטים שלנו, שניתן להם להגיד חבר'ה זה מה שיש, תקראו לעומק, ואז לפי המידע הזה כבר יש להם בסיס איך אנחנו עובדים. והמאמר הזה התפרסם באנטרופי, ואני חושב שאני משתמש פה לרבות על מנת לפרסם את המחקרים שאנחנו עושים. אז כעיקרון מה שקורה שבעולם הנוכחי, בעולם הביולוגיה, ושוב חבר'ה, מה שאני מציג לכם זה לא רק חייב להיות בעולם של ביואינפורמטיקס, זה יכול להיות בכל עולם, בכל דאטה, בכל עולם של דאטה, שיש הרבה מידע מסביב, ואז השאלה איך אנחנו יכולים לשלב את המידע הזה בתוך האלגוריתם של Machine Learning. זה מה שאני מנסה לעשות, ואני אומר לך אנשים, בואו נגיד ככה, הציור הזה שכל אחד לקח את הדאטה, יסתכל ממבט מסוים, ואנחנו רוצים להסתכל כזה במבט על, וקראתי לזה Multi-Biological Knowledge, לשלב את כל הידע הזה בתוך מערכת אחת. אז מה הדאטה יש לנו? דאטה שיש לנו זה בעצם מטריצה כזו של מספרים, שאנשים יצרו עבורנו במה שנקרא Gene Expression, התפתחות של גנים, ולרוב יש לנו עמודות שמסמנות את הסמבל, ואת השורות זה הג'ינס, וזה הביטוי של הגן הזה בסמבל הזה. אז השאלה מתוך ה-30,000 גנים, איך אפשר למצוא את הביומרקר? זה מה שנקרא Gene Expression. ואז באמת כאשר עשיתי את העבודה, את הפוסט-דוקטורט שלי, התנסיתי בדאטה הזה, ומאז התחלתי לפתח מה שנקרא אלגוריתמים בתחום של בתחום של ביואינפורמטיקס, ואני אגיד לך, העניין בתחום שלנו, על מנת לפתח אלגוריתם אתה צריך את הצד השני. צריך לדעת מה הניד, מה הם רוצים. ואני אומר לכם, רוב האלגוריתם שאני מציע כאן זה תוצאה של שיחה עם אנשים מהעולם הזה. ואז אחד הדברים שאני התחלתי לפתח זה נקרא Recursive Cluster Elimination, בגלל שבשיחה עם הבוסית שלי בפוסט-דוק בארצות הברית, היא אמרה מה שהיינו עושים, היינו לוקחים דאטה ואז מייצאים את ה-Significant Genes, ואז לוקחים את ה-Significant Genes והולכים לעוד מקור למצוא את המידע הנוסף. ואז ידעתי שגנים שהם דומים, הם מתפתחים דומה. אז אמרתי, אם הגנים מתפתחים דומה, אז למה לא לשים אותם לתוך הקלאסטרס? וכאן באמת התחיל העניין הזה שהתחלתי לפתח אלגוריתם, מה שנקרא Recursive Cluster Elimination, והמושג הזה, Recursive Cluster Elimination, אני הצעתי שזה מקביל ל-Recursive Feature Elimination. ואז מה שקורה, מה שאני אומר ככה, רוב השיטות הקיימות, זה בעצם שיטות שאנשים לקחו מהעולם של מדעי המחשב, סטטיסטיקה ודברים כאלה, ויישמו את זה על העולם של ביואינפורמטיקס. אבל השיטה שאני מנסה לפתח, לא, אני רוצה גם לשלב את הידע הביולוגי לתוך האלגוריתם. וזה בדיוק מה שקרה מקודם, שאנשים לקחו דאטה, יישמו את ה-Machine Learning, את כל השלבים של Classification, של Feature Selection, ואז את ה-Significant Genes שמצאו ואמרו שזה חשובים לקלסיפיקציה, הלכו ואז התחילו לעשות mapping לכל מיני דאטאבייס קיים, ולמצוא מה הידע הזה הנוסף, ואז לפענח את הנתונים שלהם. ואז השיטה שאני אמרתי, לא, אני רוצה לשלב את שני הדברים הללו ביחד, וזה בעצם האלגוריתם הכללי, אני כתבתי על זה ISF, אני מקווה שאני אקבל קצת כסף, והאלגוריתם אומר ככה, יש לכם דאטה של Gene Expression, זה כמו זה, אוקיי? אני רוצה לשלב את הידע הביולוגי, שיכול להיות זה מקור אחד, ובכמה מקורות, קראתי לזה Biological Grouping, ואז לשלב את הידע הזה לתוך האלגוריתם של Machine Learning. זה החדשנות. אז השאלה איך נשלב את זה.
החדשנות כאן זה בעצם, טוב אני לא רוצה להעלות אתכם במשין לרנינג, החדשנות כאן זה בעצם כאן. והחדשנות אומרת ככה, אז אל תסתכל על כל הפיצ'רס ביחד, תנסה לחלק את הפיצ'רס או הגנים לפי קבוצות, גרופס. ואז תנסה להעריך כל גרופ, איך הוא יכול לעשות קלסיפיקציה לדאטה שיש לנו. ואז ה-generic approach זה מורכב משני שלבים עיקריים, הגרופינג והרנקינג. ואז הגרופינג זה בעצם, ואז כאן מאפשר לך לנצל את הידע הביולוגי, לשים את הגנים לתוך גרופס. למשל, אני רוצה לעשות גרופ, הקבצה לגרופים שהם שייכים לדיזיז מסוים. ואז השאלה איך הגנים הללו יכולים לעשות ההפרדה בין שתי הקבוצות של ה-2 class שיש לי. ואז כאן יש שני שלבים, הגרופינג והרנקינג, ובאמת כאן, במבנה הזה הגנרי, כל אחד מהם יכול לפתוח הרבה שאלות מחקריות, הרבה. גרופינג, איך לבצע גרופינג, לפי מה, רנקינג, איך לבצע את הרנקינג או הסקורינג, וכאן באמת פתח הרבה שאלות מחקריות שאני מקדם עם החבר'ה שאני מתעסק איתם. בקטנה, במילים פשוטות, אם יש לי משהו כזה, פונקציה ביולוגית או פונקציה כלשהי, שלוקח את הפיצ'רס, המאפיינים, ושמה אותם לתוך גרופ, לפי ידע מסוים, ואז השאלה איך אני יכול לעשות רנק לגרופ הללו. אז מה שאמרתי, אוקיי, אני מייצג עכשיו את הדאטה הגדול שהיה לי, לתת דאטה, וזה נקרא סאב דאטה. ואז השאלה, עכשיו יצרתי סאב דאטה מהדאטה המקורי, וכאילו עכשיו יש לי תתי דאטה, שמיוצגים רק לפי המאפיינים הללו, ואיך קיבלת המאפיינים הללו? לפי הפונקציה הביולוגית הזאת שעשתה גרופינג עבור הגנים או הפיצ'רס. ואז אני מעביר את הסאב דאטה הזה למשין לרנינג, ואני אומר ככה, תתייחס כאילו שהדאטה שלך רק מורכב מהעמודות הללו שזה הגנים, ואז תגיד לי, האם אפשר רק לפי הגנים הללו לעשות קלסיפיקציה טובה, ואני עושה את זה כזה קרוס ולידיישן ונותן סקור. ואני אומר, רק לפי למשל שני הגנים הללו אני יכול לקבל אקיורסי של 90%, וזה הסקור שהגרופ הזה מקבל, ואז אולי זה 70% וזה 50%. אז ככה אני ממיין ועושה רנק, ואני אומר, אוקיי, הגרופים החזקים אני בונה מהם את המודל שלי. אז ככה, עבור כל גרופ כזה, יש לי סקור מסוים, ועכשיו אני בונה את המודל לפי הטאפ גרופ הראשון, השני, השלישי וכן הלאה וכן הלאה. ואז יש כאן פותח הרבה שאלות מחקריות, ואיך לבנות ואיך לעשות את הסקור, לפי מה הכי טוב, דברים כאלה, וזה באמת פתח בפניי הרבה שאלות כאלה, מחקריות, שאני מנסה לקדם עם החברים משם. ואז רק רציתי להגיד לכם שהתחלתי את הפיתוח הזה משנת 2007, ואז פשוט מאוד שהשתמשתי במה שנקרא K-means על מנת לעשות גרופינג, אחר כך בשנת 2009, 2017, 2019, ועד עכשיו אני ממשיך לפתח את האלגוריתמים הללו בצורה כזו. את האלגוריתם שפיתחתי בשנת 2007, עכשיו גם פרסמתי בשנת 2020, שהפכתי את כל הקוד שכתבנו אז בזמנו במטלב ל-K-means, ואני מאוד ממליץ לכם להשתמש ב-K-means, זה משהו מאוד חיוני, ולאחרונה קוגנט התפרסם גם כן, וזה מיר קורקטנט, גם הוא כלי ש-under review, וכאן זה משהו חדשני שאנחנו משלבים ידע של התפתחות של גנים של ג'ין אקספרשן ומייקרונט. ואז באמת מה שקרה ב-Recursive Cluster Elimination, האלגוריתם החדש, לקחנו דאטה, עשינו קלאסטר לגנים, ואז התחלנו להעריך כל גן, הרנק, לעשות את הסקור לפי קבוצות, ואז לתת לכל קבוצה או לכל גרופ כזה סקור, ואת אלה עשינו Elimination, סילקנו, ואז חזרנו, בנינו את הקלאסטר מחדש וכן הלאה וכן הלאה, וזה קראנו לזה Recursive Cluster Elimination, הסטאד הזה התפרסם ב-BMC, אחר כך אותו עיקרון, אוקיי, ואז באמת לאחרונה, כאשר ביקרתי בארצות הברית, כתבתי את הקוד מחדש ב-9, ופיתחתי גם שיטה איך למצוא את הרנק בצורה אופטימלית, ופרסמנו את המאמר הזה בעוד ג'ורנל של F1000 Research, ובשנת 2009 כתבנו, גם כן שילבנו כלי שנקרא GXNA, שיכול גם לעשות גרופינג לפי נטוורקס.
ואז בשנת 2009 שילבנו ידע במה שנקרא במייקרו-RNA על מנת לעשות גרופינג לגן, כלומר אז עשיתי גרופינג לפי ידע ביולוגי שנקרא מייקרו-RNA, ואז אותו עיקרון איך לעשות את הסקורינג לקבוצות הללו בשימוש של Machine Learning. המאמר הזה זה מאמר חדשני, היה ראשון והתפרסם באינפורמטיקס, אחד הג'ורנלים הרצחניים בתחום שלנו. הם פשוט מאוד אומרים לא לכל מאמר. תמיד עשינו ריוויו 3 פעמים. כתבתי את הקוד בזמנו ב-K9, זה היה ככה מסורבל ומסובך וזה, אחר כך כתבתי את זה בצורה יותר טובה במאטי, כי אז הכלי הזה גם משמש אותי לעוד מחקרים עם החוקרים שאני עובד אותם. וזה האלגוריתם מבחינת הקוד, הפסאודו קוד, שגם הצגנו, אבל אני לא אלאה אתכם בדיטיילס, זה מה שניסיתי להסביר לכם במילים. ולאחרונה גם פיתחנו באותו עיקרון את אלגוריתם שמתבסס על Pathfinder. באמת הייתי ב-Cost Action, שהספור היום ב-Cost Action, הייתי באיסטנבול, ושם אחד הבחורים הציג את האלגוריתם שלו ב-Pathfinder, ואז ראיתי מקום לשלב את הטול הזה באלגוריתם שלי, ואז שילבנו אותו והיה לנו תוצאות ממש נהדרות, וגם פרסמנו את המאמר PRJ ב-22 לחודש התפרסם אונליין. לאחרונה יש אלגוריתם שאנחנו עובדים עליו שאני מאוד מתלהב מהתוצאות שלו, שזה משלב שתי טבלאות של ידע ביולוגי בשני תחומים, ועשינו אותו עיקרון, ופשוט מאוד האלגוריתם הזה נמצא תחת ריוויו. טוב, אני לא מציג את התוצאות כי זה לא מעניין אתכם כל כך, אבל אני אומר לכם האלגוריתם העובדים, התוצאות ממש טובות, אנחנו עושים השוואות וגם מייצגים את הידע בצורה של טבלאי. ולאחרונה גם כן היה לי שיתוף פעולה עם אנשים ג'פרסון אוניברסיטי, הבחור הזה עשה את כל הדאטה אנליסיס מבחינת ולידציה עם אנשי ביולוגיה, ואני אומר לכם שילוב שלי עם ביולוגים זה מאוד תורם למחקרים שאני מבצע, ויש הרבה מחקרים שאני עושה גם עם אנשים ג'ין אונטולוגי וגם כן מייקרו-RNA ביומרקר, אופטימל, טקסט מיינינג. את האמת, אני חזרתי לעשות דוגמה שמאוד בטקסט מיינינג על בסיס טופיקס. גנבתי את הרעיון הזה של גרופינג ורנקינג, ועכשיו אני מפתח, באמת יש לי תוצאות מאוד טובות, מה שנקרא טקסט מיינינג based topics ranks applied in medical and healthcare. כלומר הדאטה כאן זה בעצם טקסט מיינינג, זה לא ג'ין אקספרשן ולא, זה טקסט וכן הלאה. ואני גם כן נמצא, כמו שאמרתי לכם, ב-Cost Action, שגם כן יש לנו ריוויו, באמת התקבל לפני כמה ימים, המאמר הזה שהייתי מעורב בו. את כל הטולס הללו אני מפרסם ב-GitHub, גם באתר האישי שלי, וכך אנשים גם יכולים להוריד את ה-workflow ולהשתמש וליהנות מה זה. טוב שהקשבתם אליי, ואני בזמן זה אני רוצה להודות לכל האנשים שאני עובד אותם, ולאחרונה גם אני חזרתי לעבוד עם לואי ועוד כמה חבר'ה, יש לנו קבוצת מחקר חדשה, ויש לנו תוצאות מעניינות. זהו, רק עשיתי סקירה כזאת למחקרים שאני עושה, ושתדעו, ואולי בועז נעשה שיתוף פעולה, אם אתה חושב שנראיתי שאתה עושה קצת בטקסט מיינינג, אז אולי נעשה משהו כזה ביחד, להשתמש במשין לרנינג על מנת לעשות פרדיקציה לפייק ניוז. מה עם איכות המידע בתוך זה? מה זה? מאלק, אהלן. מה עם איכות המידע בתוך התהליך הזה? מה הכוונה איכות מידע? טוב, זה לא על רגל אחת, אבל סתם ככה חומר למחשבה. אני אומר, כאילו על תפקיד, לחשוב על מימדים של איכות המידע, בניתוח שכזה. כן, אני חושב פעם דיברנו על זה, אז ככה, אתה יודע, הזכרת לי. אז אולי נדבר על זה ונמצא משהו כזה ביחד. אני אגיד לכם, חבר'ה, עכשיו למשל אני עובד עם קבוצה חדשה, שאנחנו מפתחים אלגוריתם שנקרא One Class and K-Means, והתוצאות ממש מרהיבות. אנחנו גם עכשיו הולכים לפרסם את המאמר הזה באלגוריתם של MDBI, פשוט מאוד זה אלגוריתם שגם פיתחנו מקודם ב-One Class. אני חושב שזה נעים, זה בעצם נעים.
אז אתה יודע מה, הקוד הזה כתבתי ביומיים, אז אפשר, באמת זה כלי מאוד חזק שאני מאוד ממליץ עליו. אני גם משתמש בפייתון, אבל את האמת עיניים הזה, לאנשים שמתעסקים במחקר זה עושה להם את החיים ממש קלים. אתה לא צריך להשקיע הרבה זמן לעשות קודינג וכאלה, הכל אתה יכול לעשות בקלי קלות ולראות את התוצאות באופן מיידי. יפה. יישר כוח. אני סיימתי. אוקיי, תודה מאלק. אחד הדברים שאנחנו רואים בעצם, וזה מחזיר גם להערה של מיקי על איכות המידע שהוא מתעסק איתו, שאנחנו כולנו מתעסקים בנושא של דאטה בצורות אחרות, אבל יכול להיות שאפשר לחשוב על איזשהו פרויקט משותף, שיהיה פרויקט חוגי כזה, שאנחנו נוכל לעשות מחקר משותף, שכל אחד יתרום את חלקו. צריך לחשוב על רעיון בנושא הזה. לזה התכוונתי בשורה התחתונה. כן. בהחלט. טוב. טוב, אז תודה לכולם, והסשן הבא יהיה ב-13:15 אם אני לא טועה. תודה רבה, יישר כוח. משהו כזה. להתראות. להתראות. להתראות, חברים. ביי.